אני כתבתי את הספר הנפלא, הספרות, יש לומר, הרומן, הנובלה, הפרוזה, הבסלר, הפילה שפתחה אונלי פילה. נכון, נכון. בואו נעשה כפיים ליצירה הספרותית הזאת. לסופר, לסופר. תודה רבה, תודה רבה. שבוע הספר אני שם. ואני החלטתי לעשות משהו חדש עכשיו. אוקיי. אתם נראים קצת מודאגים. לא, לא, אני מאוד מודאג. יופי. אז אני פתחתי לפילה אונלי פנס, אמיתי. לא, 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 די, לא. לא, לא, לא. לא באמת. יצחקי. כן, כן, חברים, ה-Only Fans, קודם כל, כרגע זה בחינם, תצטרפו, אתם מעוניינים, אם אתם רוצים to get my exclusive content, אז תצטרפו. אני כבר נרשמתי ממזמן. איך יש לו זמן לנהל עכשיו גם Only Fans של פילה, יעני? אני לא יודע, אחי. איך שאתה מדבר עם... סדר עדיפויות, דור. סדר עדיפויות, זה יותר חשוב מהכל. איך שאתה מדבר עם יצחק, אומר לך, אני נורא עסוק, אני ממש עסוק, זה משהו עסוק. זה העסוק שלו. הוא פותח לפילה Only Fans. אני נורא עסוק, יש לי מלא דברים על הראש, אני... אז שימו לב, אני פתחתי Only Fans לפילה, בהתאם לספר שלנו, כפי שהוא נקרא בספר, סלאטי אלפנט 420, חברים, אנחנו נקפיד... אשכרה השם של החשבון. ואנחנו הולכים... Come and join my sexy elephant world, אוקיי? רגע. ואני אראה לכם תמונות נבחרות מתוך האונלי פנס. מצחיקים נרשמים מלא סעודים פתאום, אתה יודע, הכי מוזר בעולם. מצחיקים, אני עושה מזה כסף. כמובן, אז אני הולך להראות לכם תמונות נבחרות, כדי שאנשים בבית ירצו אולי להצטרף, אולי אני אפתה אתכם גם להירשם לאונלי פנס, סלאטי אלפנט 420. התמונה הראשונה זה הפילה. אוי לא, הספת האודישן. תקומי משם. היו לה הרבה הרפתקות, למשל, היא עלתה על מונית ולא היה לה כסף, חברים. אוי לא. הפילה שלנו... לא, לא. הפילה שלנו נתקעה במכונת כביסה. לא, לא. What are you doing, step brother? Oh my god! בבקשה, הפילה שלנו בתוך מכונה. רגע, יוצא גם אח שלה? יש בובה של אח שלה גם מגיעה מאחור? אם אתה רוצה לראות את התוכן עם אח של הדור, תצטרף, אתה לא תקבל אותו בחינם. אתה מקבל רק preview. כמובן, הפילה היא מאוד מלוכלכת, אז היא גם הזמינה חברה להתקלח. אתה יודע מה מדהים שמישהו יצטרך להסביר לחברה שלו, מה פתאום? אני נכנסתי לעקוב אחרי פילה, על מה את מדברת? אתה באונלי פנס, זה פילה, אני עוקב אחרי פילה. אז למה אתה ערום? שימו לב. לא, לא, לא. Come join me and my friends for our exclusive content, בבקשה. יש סצנו? אז היא עושה שטאפ עם אולי פנס אחר? אתה צילמת את זה? לא, זה מה שעצוב פה נועם. הוא הביא איש מקצוע והרס לו את החיים. בן אדם שאמר, אני 3 שנים למדתי צילום בחול. אז הביט הזאת. אתה יודעים איזה שאלות קיבלתי באמצע הלילה. אתה רוצה שאני אכניס את הפילה למה? מכונת כביסה. אתה צריך שיראו שמישהו תוקע אותה? לא, לא חייב. לא חייב, לא חייב. לעשות לזה קרוב. אוי, לא! אוו, פאק. האם הגרון שלה באמת עמוק כמו של ג'ירפה? אין אונלי פנס בלי קצת תמונות רגליים. כפות רגליים, כמובן. פטיש אהוב. והתמונה האחרונה, האיקונית על הסצנה שכולכם חייבים להצטרף, שימו לב, חברים. אבל חברים, שימו לב, תצטרפו אלינו, תוכן אקסקלוסיבי, שאם אתם רוצים לראות את הסרטון המלא, כמובן, אתם צריכים להיכנס, סלאטי אלפנט 420, תיכנסו, תוציאו את החיה שבתוככם, חברים.